הפריטים שנשארו, הם יספרו את הסיפור שלנו. רות ומאיר קלקה, ילידי פולין, נישאו בינואר 1941 בגטו צ'נסטוכובה. הם נשלחו בידי הגרמנים לעבוד במפעל הסג הסמוך לגטו, וניצלו מהשילוחים למחנות ההשמדה. רות כתבה יומן אישי בקריחת מתכת, שבו תיעדה את מחשבותיה ואת האירועים הקשים בתקופת השואה. נפרדנו מההורים, מחמי וחמותי, ומכל המשפחה, מבלי לחשוד שזה לתמיד. אפילו עכשיו אני יכולה לשמוע את המילים של אימאלה, ממושיה אהובה שלי, האם נתראה שוב? בני משפחותיהם של רות ומאיר נשלחו למחנות ונרצחו. נשלחו כל מי שאהבתי, והעולם עדיין קיים. אפילו השמש זורחת, כמו תמיד, ואני עדיין חיה. אלוהים, בבקשה תגרום שלא ידע את המציאות, כי אחרת אשתגע. רות ומאיר מחליטים לברוח מהגטו. במשך שנתיים עברו ממקום מסתור אחד למשנהו, כשהם נתונים לסכנות יומיומיות מצידם של הגרמנים ושל עיקרי הסביבה. בכל רגע היו רות ומאיר פסע מהמוות, ורות לא מוותרת, אוחזת ביומנה הקטן ומתעדת הכל. ברחנו ליער. חשבנו שכאן נוכל לעבור את המלחמה, אבל לא כך היה. מישהו הסגיר אותנו, הגרמנים גילו אותנו, ורק בנס ניצלנו ממוות. כל הלילה יריות וקולות של צעדה צבאית. כולנו רועדים. בבוקר מגיעה בשורה, שזה הצבא שלנו שצועד דרך הכפר הישן. אנחנו בוכים משמחה שהגענו בחיים לרגע הזה. אני כבר לא מפחדת. סוף סוף אני אדם חופשי, כמו כל אחד אחר. רות ומאיר עזבו את פולין, ולאחר תלאות רבות בדרך, הצליחו בשנת 1949 לעלות למדינת ישראל. נולדו להם שני ילדים, הדסה ויעקב, והם בנו את ביתם פה בארץ ישראל. ספר הזיכרונות של רות הוא אחד מאלפי חפצים ומיליוני המסמכים שהגיעו למשמרת עולם ביד ושם. כל אחד מהפריטים מבטא חיים שלמים, מספר את הסיפור שלנו, הסיפור של העם היהודי.